אתם חושבים לי, כן, איפה אתם? אני בא. תקעו לי, אני באתי גישה. אז איך זה קרה? איפה אתה נמצא? אני אומר לך, אין לך אוריה. מה אתה לא מבין בלהגיע בזריז? אני לא צריך לצאת כדי שיהיה לי כיף. אני בג'ומו. Joy of missing out. גם אני כמו כולכם סבלתי מפומו, אבל זה כל כך 2018. השנה, תאמצו את הג'ומו. תאמצו את הג'ומו. הדיבור היום זה ליהנות מהכאן ועכשיו. זה לשמוח, לא לקחת חלק. זה ליהנות מהדברים הקטנים כמו למחוק את הפייסבוק, לתרגל נשימות, ולא להתרגש מכל הזמנה לבילוי. האובס זה לצאת עם חברים כל הזמן, לדעת כל רגע מה קורה כמו איזה פתטים. היי בנות, ברוכות השבועות לערוץ שלי, אופיר סלייב. אל תהיו האובייס, תהיו בג'ומו. תגלו את עצמכם מחדש, ללא המסכות וללא החברים. אני לא צריך לתעד משהו כדי ליהנות. אני בכלל לא צריך אנשים כדי ליהנות. הגיעה בדידות מחזקים את התקשורת שלי עם עצמי. לא מעניין. אתם לא מבינים איזה רגש מתפרץ אצלך כשאתה לבד. למרות שכולם יצאו היום, ואתה אוכל סרט שזה ערב לפנתיאון, והם צוברים חוויות של פעם בחיים. ומתי בפעם האחרונה בעצם שכל החברים נפגשו? יש מצב שזו תהיה הפעם האחרונה, כי עוד מעט אתה תתחתן, ויהיה לך ילד בתיומי מס, אבל מאז שהכרתי את הג'ומו, אני חזק בראש. אתם רואים? כשאתם אומרים לא, אתם מבוקשים יותר. חברים שלכם רוטפים אחריכם. הלו! היי אופיר, מה קורה? איפה אתה? איפה? אתה נדבק לי לג'ל. למה בבית? מדוע אתה לא חוגג איתנו? יש לכם מסיבת טירוף? אחר כך אנחנו הולכים כולנו לעשות אפטר פארטי מטורף. צ'ב. טוב, אל תהיה. יאללה, בוא. Even the zebra goes out sometimes. אני לא צריך לצאת, שיצאו. הם נהנים. אתה לא. הם עושים את הכיף של החיים שלהם עם דודו ארז ומטה. מה אכפת לך מדודו ארז גם כן? בכיף. אבל אני רוצה לצאת, תצא. אתה לא מפספס כלום, תאמץ את הג'ו. נשאר. תצא. באתי אליך כי לא יודע מה לעשות. Yeah, yeah, baby, baby. אתה צודק. And if you don't know, now you know, nigga. אני מביא ביג פאפה. אתם חושבים לי, כן, איפה אתם? אני בא. לא נעים.